משפחת יגודייב, שערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, החברים, המשפחה, הסבים היקרים, האבא אלכס המתוק, וכמובן, כמובן, מרנן ורבנן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו שנמצא כאן, החברים היקרים, ובעזרת השם, המתוק שבמתוקים, האיש, הילד המתוק, הנער, הבחור, שלמענו ובגללו כולנו פה היום נפגשים ונפגשנו. אז ידוע יקר בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יברך אותו, שילך לשלום ויחזור לשלום, והקדוש ברוך הוא ישמור עליך בתוך שאר כל חיילי צבא הגנה לישראל הקדושים והטהורים, אמן ואמן. אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה להתחיל במשהו שמאוד מאוד מאוד קשור לימים שלנו. חידוש ששמעתי היום מאחד אני תמיד אומר, יש לי הרבה אנשים שאני מאוד אוהב אותם, יש לי אישו בשבילי האח הגדול שלי, זה רבי ברק שווייגמן. והיום הוא הביא לי חידוש מטורף, על הגמרא שכולם מכירים, מדרש אגדה מטורף בגיטין, על הימים שלנו של החורבן, על הילדים של רבי ישמעאל כהן גדול. זו גמרא שכולם מכירים אותה רבנו, אחת הגמרות הכי מדוברות שיש על חורבן הבית. אבל דווקא את החידוש שמעתי היום מודה ומתוודה, לא שמעתי עד היום. חידוש מטורף. אומרת הגמרא, רבי ישמעאל כהן גדול היה אחד מקודשי הקודשים בעם ישראל. אם אני אתחיל לדבר עליו עכשיו, זה אני חושב שאני אפסיק רק כשאתה תצא מהשירות חובה שלך בעוד 3 שנים. אז אני חושב שאנחנו לא נתחיל עם זה. אבל אני אגיד לך משהו על האיש הזה, על הקודש קודשים היהודי הזה. הייתה לו אהבת תורה, קנאה לתורה, הייתה לו אהבת השם ברמה שאני לא מכיר אותה. והוא מרוב שהיה קדוש גם היה יפה תואר ויפה מראה. והקדוש ברוך הוא זיכה אותו לשני הילדים, ככה מדובר במדרש, שלא היו יפים מהם בכל הדור. זה היו שני ילדים יפה תואר. הילדים הכי יפים בעולם. והיה פעם טרנד כזה, היום גם יש, אבל פחות מדובר, שילדים יפים היו גונבים. למה? היו סוחרים באנשים. היו גונבים סבא, ילד, ומוכרים אותו. אומרת הגמרא, יום אחד מגיע רבי ישמעאל ורואה את אשתו בוכה, למה? חטפו את הבן. חטפו את הילד והלכו. מיד לקח, יצא ולקח איתו צבא שלם לחפש את הבן שלו. אחרי כמה ימים חוזר, לא מצאו את הבן, חוזר הביתה, אישה בוכה. אומר לה, מה את בוכה? אומרת, עכשיו חטפו גם את הבת. שני ילדים חטפו לרבי ישמעאל כהן גדול. אומרת הגמרא, יושב רבי ישמעאל ובוכה ומתחנן, אבא תחזיר לי אותם. בזמן הזה רצה שמועה שיש איזה נאצי ארור שחוטף ילדים, חוטף אנשים, שיש לו בסק, כן, בסק, בידיים, את אחד הבחורים הכי יפים שיש בעולם. וזה מי שרוצה יבוא יקנה. מי שמע את זה? שמע את זה החוטף השני שחטף את הבחורה, את הילדה. אמר, אני אלך להציע לו הצעה, איך אומר הסנדק, שאי אפשר לסרב לה. אני אתן לו הצעה שהוא חייב להגיד כן. מה עשה? אומרת הגמרא, הלך, החוטף השני לחוטף הראשון, אמר לו, תראה, שמועה יש שיש לך את הבחור הכי יפה בידיך. יש לך בידיים את הבחור הכי יפה בעולם. אמר, אומרים שהוא משהו יפה תואר. אמר לו, תראה, לא רק שמועה היא, אלא נכונה היא. ובידי יש את הבחור הכי יפה בעולם. אם תראה אותו, אתה משתגע. אמר לו, תראה. לא יודע אם אתה שמעת עוד שמועה שיש גם ילדה שנחטפה והיא הכי יפה בעולם. אומר, שמעתי. אומר לו, היא אצלי. אמר לו, מה אתה מציע? אמר לו, בוא נהיה חכמים. אם נמכור אותם, נרוויח פעם אחת. אם אני אמכור את הילדה היפיופה הזאת, אני ארוויח פעם אחת. אם אתה תמכור את שלך, אתה ארוויח פעם אחת. אבל, אם נזווג ביניהם, אם ניתן להם להיות ביחד כאיש ואישה, אתה יודע מה ייוולד מהם? כל מה שיוולד מהם נמכור. בשפה שלנו, למה למכור? למה לשחוט את הפרה? בוא נחלוב אותה. למה פעם אחת? בוא כל הזמן. אמר לו, חכם אתה, כך נעשה. אומרת הגמרא באותו לילה, באותו הלילה, שמו את הבן של רבי ישמעאל כהן גדול, ואת הבת בפינה זו והיא בפינה זו. ובאותו הלילה חושך. לא היה פרוז'קטורים כמו שכאן יש. חדר סגור, דלת סגורה, לא ישאירו להם ברירה. חלון קטן, הירח היה מכוסה בעננים, לא היה אפשר הרבה לראות, עידו אהוב שלי. היא יושבת בפינה והוא יושב בפינה. הוא מיילל, אומר את הגמרא ובוכה.
קודש קודשים אני. כהונה בידי. אבא שלי קודש קודשים. נאמן אני לבורי. שמור וטהור אני. כולי טהרה ושמירה. כולי בן אדם, כולי רק טוב. כולי... מה עכשיו חס ושלום, אני עכשיו איפול עם בחורה אסורה? מה, חס ושלום, אני אעשה מעשה כזה? אני איפול בנגיעה אסורה, אני צער את קוני? אני אחלל את הקדושה של המשפחה שלי? והיא מצד שני גם צועקת ואומרת, ובוכה, קדושה וטהורה אני, בתולת ישראל קודש, צדיקה מבית, אבא שלי קודש קודשים, מה אני איפול עם העבד הזה? מה אני איפול עם האיש הזה? מה אני איפול עם בחור באיסור, חס ושלום, לא בטהרה? הגמרא אומרת בפשט, שאיפשהו הם ביישו אחד את השני במה שהם אמרו, כן? הבאתי את המדרש הזה לא פעם ולא פעמיים, מי שראה, עיני יעקב מביא, שהם דיברו לא נכון אחד על השני, לא בכבוד, אבל הוא מרוב הקדושה שלו, מרוב הקדושה, הוא לא רצה להתאמה, הוא לא רצה להתאמה. ואם הקדושה שלה לא רצתה שיגעו בה בלי נישואים וקידושים. אומרת הגמרא וככה כל הלילה, הוא מיילל ובוכה עם ילד ובוכה. הוא צורח מכאב, הוא צורח מכאב. היא אומרת בחיים זה לא יקרה, הוא אומר בחיים זה לא יקרה. אומרת הגמרא, ואז הגיעה שעת צריכה. עלתה השמש. ומהקרניים של השמש לחלון נכנס האור לחדר. הדמעות היו כל כך חזקות, הם לא ראו כלום. אבל שהיה כבר אור בחדר, היא הסתכלה וראתה שזה אח שלה יושב מולה. הוא מסתכל, רואה את אחותו. אומרת הגמרא, ניצלו הם מהראיות של אח בהלכות. הם כל כך התרגשו שהשם הציל אותם מהעונש הזה, מהאבון הזה. עד שזה שם את ראשו על כתפיה, היא שמה את ראשו על כתפיו. ומרוב צער שהיה בהם, במקום שהם נמצאים ולאן יכלו ליפול, והשמחה שלו נפלו, אומרת הגמרא, פרחה נשמתם ומתו. כמה יהודי היה מוכן פעם למות, רק לא ליפול, באיסור אבון, אישה ונידה, הריות. וכמה יהודי היה מתרגש מזה שהצליח לשמור. נכון שזה סיפור יפה? מרגש ומדהים, נכון? אבל בואו תשמעו את החידוש שמעתי היום, ושמעתי הרבה חידושים על המדרש הזה, לא כמו היום. המדרש אומר, יש לי שאלה אחת. זה אחד מהסיפורים שבגללם כביכול, והם היו הסיבה לחורבן הבית. הגמרא בגיטין מביאה. הקמצב ברקן חרוב ירושלים, הנגר והפועל שלו, הגמרא שם בגיטין מביאה נון אי, נון וו, נון זין, כל הגמרא הזאת. אבל שאלה אחת יש. סבא, שאלה אחת. למה הם נענשו שנפטרו? היו חוזרים הביתה לאבא שלהם. או שהיה קורה נס שהיו חוזרים. למה קדוש ברוך הוא? חס שלום כן להגיד, אבל פרחה נשמתם. תשמעו תשובה. אומרת הגמרא המתוקה הקדושה. כמה הקדוש ברוך הוא שמח בהם. שכהנים קדושים הם, וטהורים הם, ולא נפלו, וככה מסרו נפשם. והגמרא אומרת לשבח איזה קדושים הם, איזה טהורים הם, אבל יש גם גנאי קטן. אתם יודעים מה הגנאי הקטן? איך יכול להיות שיש לך אח, שיש לך אחות, יש לך אח, אתה יש לך אחות, ואח שלך בוכה, ואת לא מזהה את הקול שלו? אחותך בוכה, ואתה לא מזהה את הקול שלה? אחותך יש לה דמעות בעיניים והיא צורחת מהכאב, ואתה לא מזהה שזאתי? אם אתה, אומרת הגמרא, לא יודע לזהות את הבכי של אח שלך, אם אתה לא יודע להבחין בקול של אח שלך, אם אתה לא יודע להגיד ולהגיד לעצמך, רגע, זה אח שלי בוכה, אני שומע את הכאב של אח שלי. אם אתה לא יודע את הכאב של אח שלך לשמוע, מה אני צריך אותך? יפה המעשה שלך, אבל מכאן נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, אם יהודי לא יודע לשמוע את הכאב של אח שלו, אם יהודי לא מזהה את הבכי של אח שלו, אם יהודי לא חס על הבכי של אחיו, הוא לא יודע אפילו שזה הוא בוכה, מה שווה היהדות שלנו? כל היהדות שלנו, כל היהדות שלנו, זה לזהות את הכאב אחד של השני, זה להבחין בבכי של החבר שעומד מולי, במיוחד האחים. לצערי היום, אחים, אני לא יודע מה קרה לנו, אבל אחים במקום להיות אוהבים, נהיו אויבים. במקום לפרגן, נהיו מורידים. במקום לעלות, נהיו מכפישים. במקום לשמוח שאח שלו מצליח, הוא יושב בוכה.
היום שאתה מוצא אח, עוזר לאח, אתה אומר, יש תבח שמו לעד. טוב שיש עוד אחים כאלה. כי מה שאני שומע היום, לא הזרים מפילים אותנו. לא הרחוקים גומרים אותנו. האחים שלנו מתפללים ומחכים שניפול אנחנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש דור כזה, שאח מרים אח, שאח מקביע אח, ואח מציל אח, ואח עוזר לאח, ואח משלם לאח, ואח מדרבן ומפרגן לאח. ואותו אח שקיבל עזרה, מחכה שאח שלו הגדול ייפול? מי צריך את הדור הזה? מי צריך בית מקדש? שיחרב הבית אם יש כזה, אם יש כאלה אנשים בבית. והיום יש דור כזה. שאח גדול, אני אומר לאנשים, אם יש לך אח גדול, יש לך אח שעוזר לך, מפרגן לך, מרים אותך, מקדם אותך. תמיד ראשון לתת לך שחסר. תמיד שם בשביל לתת לך ולעזור לך. שמור עליו. מה עושים היום? לא, בגלל שהוא לא יכול להיות כמוהו, הוא מנסה שהוא ייפול. מה, אתם משוגעים? אומר, אתה לא רואה את אח שלך בוכה? איך אתה יכול לגרום לאח שלך לבכות? אח שלך שיצא מרחם, מהבטן של אמא שלך. איך? אתה רואה את אח שלך סובל? איך אתה עוד מחייך? אתה רואה את אח שלך נפגע? איך אתה מחמיא למי שפגע בו? היה מנובל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש כאלה אחים, מי צריך בית? אם אח שלך, ברוך השם, יש לו, ואתה שונא אותו כי יש לו. אם אח שלך עשה מהלכים והצליח, ואתה מקנה בו כי יש לאח שלך, אתה לא אח? בגללך יש חורבנות. ותסלחו לי, זה הדור שלנו. אח רואה אח בוכה ולא מזיז לו. אח רואה את האח שלו מצליח וכואב לו. אח רואה את האח שמישהו משפיל אותו, הוא הופך להיות חבר של המשפיל שלו. איזה אחים נהיינו? תסלחו לי, סמרטוטים. אח אמיתי זה אני מוכן למות למען אחי. ואני מוכן למות עם אחי בשביל אחי. כי הוא אח שלי. אני רוצה להגיד לכם, אלכס, זה הדור שאליו הגענו. דור של מסכת גיטין שלמה, שמגרשים אחד את השני, שנותנים גט אחד לשני, שלא מקבלים את הדעה של מישהו אחר אם הוא לא חושב כמוך. פוסלים אנשים כי הם לא בדעה שלך. רבותיי, עידו, בחור יפיוף. ילד יפה. אני אשנא אותו כי הוא יפה? אני יכול לשנוא מישהו כי הוא יותר יפה ממני? אתה שונא אותו כי הוא לא דומה לך? אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, כשם שפרצופיהם שונים, כך גם דעותיהם, ככה גם הדעות שלנו שונים. הפרצוף שלך שונה משלי, אחי. אני אשנא אותך כי אתה שונה ממני? אם אני לא אשנא אותך כי אתה שונה ממני, גם הדעות שלך שונים ממני. אסור לי לשנוא אותך בגלל הדעות שלך. יכול להיות שאני לא כל כך מקבל את הדעה שלך, לא מסתדר עם זה, לא נראה לי שאתה חושב נכון. אבל אם אני שונא אותך על זה ומוחק אותך על זה, אני איבדתי את היהדות שלי. היום אני רואה הורים פוסלים ילדים. למה? כי ילד לא חושב כמוהו. ילד לא רוצח בדרך שאבא יתווה לו. אתה הבאת לו דרך? הראית לו דרך? אשריך, סופר, כל הכבוד. אבל ילד בחר דרך אחרת. אסור לך להתנכל אליו, אסור לך לפגוע בו. זה הבן שלך. הבן שלך בחר דרך שהיא לא הדרך שלך. אני יש לי 5 ילדים, ברוך השם. 5 ילדים. נתתי להם את הדרך הכי טהורה, הכי נקייה, הכי יפה, הכי טובה בחיים. הילד שלי פה היה מצלם אותי, הוא יעיד. אין משהו שהוא לא קיבל ממני. בחיים שלי לא עזבתי אותו לדקה אחת. לא עזבתי אותו שנייה, אני מוכן, הייתי לסבול למענו, אבל להיות שם בשבילו. הייתי מוכן לסבול, אבל להיות שם איתו. זה הבן שלי. אז הוא לא דורש דרשות, והוא לא יושב עכשיו לומד, אבל ברוך השם, הוא התחתן בגיל צעיר. ברוך השם, שומר על כל המצוות שאתם מכירים בתורה, תארת המשפחה, ומה שאתם רוצים, ותפילות והכל. אז הוא לא מתלבש כמוני. ויש גם דברים שהוא קצת לא כל כך תמיד חושב כמוני. אז אני יושב באוטו ומוחק אותו? אז אני עכשיו לוקח את המספר טלפון ואני חוסם אותו? או שאני מלכלך אותו, מלכלך עליו? מה פתאום? הבן שלי. אבא שלי לא חושב כמוני.
יותר מזה, הוא חושב הפוך ממני. אבא שלי מורה ומנהל בבית ספר. 41 שנה בית ספר חילוני. אבא שלי חילוני גמור. בשבילו שחזרתי בתשובה זה למות. אבל מה לעשות? בסוף אבא שלי קיבל את זה. ואתה יודע ממי הכי אבא שלי הכי נהנה? הוא נהנה מהתוצר של הילדים שלי. שהבת שלי התחתנה, ברוך השם, דוכתר חונה. ולא בחורה שמסתובבת בחוץ. עד הזריחה. יש לי חבר, יש לו דעה שונה משלי. נו, אז מה, אני אשנה אותו? הוא שונה בפנים ממני. קרסבצ'יק, יפיוף. אני לא כמוהו. רזה, מחוטב, אני קצת... הוא מידה לארג', אני פעמיים אקסטרה. אז אני אשנה אותו. אתה יודע מה יפה בצבא? אני אומר את זה לאברכים. ואברכים קדושים. בני תורה שלנו, בן תורה. בני תורה שלנו זה קודש קודשים. אתה יודע מה אני אומר לאברכים? לפני כמה חודשים, סליחה, לפני כמה שבועות הייתי, לא משנה באיזה ישיבה. אמרתי להם, משפט אחד אמרתי להם, אני מאחל לכם אהובים שלי. אני מאחל לכם, אמרתי להם. מהלב שלי. והייתי במוצבים, והייתי בפלס... ואיפה לא הייתי, לא משנה, איפה לא הייתי בצבא, אני כל יומיים במקום אחר בצבא. ואני אומר להם, אתם יודעים מה אני מקנה בתקופה הזאת, מה כיף לי בתקופה הזאת, מה אני אוהב את התקופה הזאת, כמה טוב לי בתקופה הזאת. שאני רואה בצבא אנשים, שמאלנים, ימניים, אשכנזים, בוחרים, ספרדים, אתיופים, אתה לא מאמין. 30 חבר'ה, אף אחד לא דומה לשני, אף אחד לא חושב כמו השני, אף אחד לא מדבר בשפה של השני, אף אחד גם לא מכיר את השני, והם מוכנים למות אחד בשביל השני. זה מה שהשם רוצה. אם תשאלו אותי, למה הגיע 7 לאוקטובר, זה רק כדי לראות תמונה אחת. שאתם שונים, אתם במקומות אחרים, אתם בדעות שונים, אתם נראים אחרת, אתם חושבים אחרת, אתם מדברים אחרת. אתם גם מדמיינים דברים אחרת, אבל אתם עושים הכל ביחד. שיש את הפסוק הזה, ואהבת לרעך כמוך, מה זה לרעך? את גם זה שנראה לך שהוא לא כמוך והוא קצת רע, גם אותו אתה צריך לאהוב. אתם יודעים, אני מוכן להתוודות מולכם בדבר אחד. אני בשנים האחרונות, ואני מודה, מתוודה, אני בשנים האחרונות, ומי שפה קצת עבר את גיל 40 יודע, במיוחד אם עבר את גיל 50 עוד יותר יודע, וככל שהשנים עוברות הוא עוד יותר יודע, למרות שהוא חשב שלפני 20 שנה הוא ידע, הוא מגלה אחרי יום שאתמול הוא לא ידע כלום לעומת היום, ככה זה בחיים. וככל שאתה יותר גודל, הבית ספר של החיים עושה לך כזה בית ספר, שאתה מבין שלמדת עוד משהו היום שאתמול לא ידעת, למרות שחשבת ששלשום אתה הכי חכם בעולם. ואני רוצה להגיד לכם משהו שנומד כל פעם מחדש, והכי היום לומד בעולם. רחמה, תודה רבה. זה לא לשפוט אף אחד בעולם. זה לדעת לקבל את האחר. זה לדעת גם אם לא קיבלתי אותו, להבין אותו. לשמוע אותו. למה? כי הוא לא גדל כמוני. אני לא גדלתי כמוהו. אתם יודעים, אני פעם שנייה בשנה האחרונה מבטל ראיון שעשו לי, ופעם שעברה זה היה מה שנקרא פודקאסט, וביטלתי בדקה האחרונה, ביקשתי שלא, זה לא יעלה, ואני מוכן לשלם את ההוצאות של מה שהיה. והפעם היה צריך להיות לי ראיון, וגם ביטלתי אותו, מסיבות שיקולים אישיים שלי כרגע, זה לא הזמן מבחינתי היה. אני לא מצטער שהלכתי, למדתי מזה לקח שהלכתי וישבתי ועניתי. אבל בסוף הוא צריך את האישור שלי להעלות את הרעיון הזה למקום שלהם. וביקשתי ממנו שאני רוצה לבטל. אני לא רוצה. הסיבות שלי אני אשאיר אותם לעצמי. אבל דבר אחד אני זוכר שאמרתי לו. דבר אחד אני אמרתי לו ועמדתי על זה. אמרתי לו, כשאדם חוזר בתשובה הוא בריתך. כשאדם חוזר בתשובה ומגלה את מה שעבדו עליו, הוא מגלה על מה ששיקרו לו, הוא מגלה את מה שגידלו אותו הפוך, מה שהוא גילה, את האמת עכשיו, אז הוא רוצה לתקן את העולם. הוא מבין שעכשיו הוא עושה תיקון לעצמו, אבל זה לא מספיק לו, הוא רוצה שכולם יתקנו. ולפעמים מרוב שאתה רוצה לתקן את כולם, אתה איפשהו מאבד את מי שאתה. את הבן אדם שבך, את המוסר שבך,
את הלא לפגוע באחר. ואתם יודעים מה? אתם יודעים מה אתה הכי מאבד? שאתה שוכח מאיפה באת. שאתה שוכח מה אתה היית. איפה אתה היית? איך אתה התלבשת? איך אתה דיברת? מה אתה עסקת? אחד המחלות הכי קשים של חוזר בתשובה, ואני אומר את זה גם לי, לעצמי, אחד המחלות והדברים הכי נוראים שיש לחוזר בתשובה, שלחזור בתשובה זה מדהים, לחזור בתשובה זה חובה, לחזור בתשובה זה צריך, לחזור בתשובה זה זכות. אבל דבר אחד שלא נשכח לאלה שחוזרים בתשובה, שלא נשכח מאיפה באנו. כי אם נשכח מאיפה באנו ונשפוט אחרים במצב שהם נמצאים היום כי אנחנו חזרנו, אנחנו שופטים את העבר שלנו ונשפט גם אנחנו. כי אדם בעולם שופט רק את עצמו. השינוי שאנחנו עושים בחיים הוא טוב. ההבנות שלנו בחיים שהשתנו הן מצוינות. התורה שקיבלנו על עצמנו, בשביל זה נולדנו. המצוות שעכשיו התחלנו לקיים, בשביל זה נבראנו. המידות שעכשיו אנחנו משנים אותן בעצמנו, זו מטרת חיינו. אבל אם נשכח שהחזרה בתשובה שלנו זו זכות, שלא כל אחד זוכה, ובא נרמוס אחרים שעוד לא זכו כמונו, בזה טעינו. ומתי מתחילה הטעות? ששוכחים מאיפה באנו, מה היינו. צריך להסתכל על אחר ולזכור, הייתי שם. אולי לא הייתי שם, אבל אם הייתי גודל כמור, יכול להיות שגם אני הייתי שם. זה לא חוכמה לבוא לדרוך על כל אחד. לא חוכמה לבוא לרמוס כל אחד. נכון, אתה בריא איתך, אתה רואה דברים שהם... אתה בא לך להשתגע. גם אני כזה, אני יש בי את המידה הזאת של האמת ואת המידה של הצדק, שאני רואה משהו לא צודק, אני לא עומד בזה. קשה לי לראות חוסר צדק. היום אנשים יודעים להגיד משפט וצדק. אגיד לכם את האמת. היום יש הרבה משפט, אין צדק. ואני רוצה להגיד לכם שאת המשפט צריך להוריד, את הצדק צריך להעלות, אבל גם בצדק צריך לזכור, לשפוט לזכות, לדון לכף זכות, ולראות בטוב של האחר, ולרחם עליו. כי אתה לא יודע מאיפה הוא בא. אתה לא יודע מה הביא אותו לזה. לכן אני מציע לכם דבר אחד. בקשה אחת לי אליכם. יש לך חבר. הוא חושב קצת שונה ממך. בסדר, הוא לא אתה. עשית טוב למישהו? עזרת למישהו? אל תצפה שגם הוא יעזור לך, כי הוא זה לא אתה. נתת למישהו עצה טובה? עזרת למישהו באיזה הלוואה? בחר שצריך עזרה? אל תחשוב שגם הוא יעזור לך. אתה יודע למה? כי הוא זה לא אתה. אמרת משהו שחבר שלך לא מסכים? שאח שלך לא יסכים? בסדר, זה דעתו. הוא זה לא אתה. אתה קוראים לך עידו? הוא קוראים לו שלומי. זה קוראים לו יצחק? זה קוראים לו יעקב. תכבד. תכבד. תשמח בחלק שלך. תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה שעשית אותי מי שאני, יכולתי להיות הוא. אבא, תודה שאני זה אני. היום אף אחד לא רוצה להיות הוא. היום אף אחד לא רוצה לחיות את החיים שלו. אף אחד לא שמח במה שיש לו. כל אחד תמיד מסתכל, מה יש לאחר? מה הוא קנה? איך אני לא קניתי? מה הוא השיג? למה עוד לא השגתי? ואז מה קורה? מה שיש לו הוא לא נהנה. מה שאלוהים נתן לו לא טוב לו. הוא תמיד מסתכל על מישהו אחר. הדור הזה, אומרת הגמרא, דור תהפוכות הוא. דור תהפוכות המה. הכל הפוך פה. הרי כולם יודעים, עידו האהוב שלי, אלכס, כולם יודעים את הגמרא המתוקה הזו. כולם יודעים מה זה מחלוקת לשם שמיים. כולם קראו את המשנה. מחלוקת לשם שמיים. עם מחלוקת שאני חולק, אני חולק עליך. אני לא מסכים איתך, אח שלי. תראה, הרי הדור הזה הוא דור, אני אוהב את הדור הזה. הוא דור קשה, הוא דור גמור, הוא דור שבור. הוא לא גרם במוסר מהדור הקודם, אבל יש בדור הזה דברים שלא היו בדורות קודמים. אני אומר לכם, יש לי שיעור שעכשיו אני מכין על הדור הזה, על דברים טובים בדור הזה שיש, ויש. ואני אומר לכם שיש. עם כל זה שאני נותן בראש לדור הזה, יש בדור הזה דברים מיוחדים, שאפילו בקודמים לא היו. ואם בקודמים היו את מה שיש טוב בדור הזה,
היה מגיע בדור הקודם משיח. עצם זה שבקודם לא הגיע משיח, זה אומר שהוא לא היה עדיין ראוי עם כל הטוב שהיה בו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אין על הדור שלכם, המבוגרים. הדור של מוסר, ערכים, דרך ארץ, איך אומרים אצלנו, פניאטי, עקרונות, הבנות, כבוד, דרך ארץ. אמא זה אמא, אבא זה אבא. אפשר לפרגן לדור הזה, מי שמכיר את השיעורים שלי? אפשר לפרגן לדור הזה בלי הפסקה. אבל אני חייב לפרגן למשהו בדור הזה. זה מה שאני רוצה שתדעו, שאני לא רק יודע אותו וחושב אותו, אני רואה אותו. אני רואה את הדור הזה, את הבחורים הצעירים האלה, את הילדים הטובים שבינינו, ויש, ברוך השם. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני רואה את החיילים שלנו. אני רואה את הדור של החיילים שלנו. את הפטריות, את הפטריות שבכל אחד ואחד שיש בו. את הרעל הזה להגן על אח שלו שהוא לא מכיר אותו. את הללכת לגונן על זה שהוא לא יודע אפילו מה השם שלו. ללכת להציל מישהו בשדה קרב, מתחת למתח של יריות. הוא לא יודע מי שוכב שם, אבל הוא הולך להרים אותו. הדור הזה מגיע לו הרבה צלש, כי יש בו הרבה טוב. בדור הזה יש הרבה חסד. היד לא קמצנית. אנשים פותחים את היד ונותנים. הייתי בשיעור פה בחולון, לא רחוק ממכם. אספתי איזה סכום לחיילים לעזור להם. אנשים נתנו ביד רחבה. בא לי ילד 16, 17, 18. אמר לי, הרב, אתה יכול לחכות 5 דקות? אני מביא לך חבילה. אנחנו כמה חבר'ה פה צעירים, חבילה מביא לך. הביא לי חבילה, אמר זה לחיילים. אני אומר, ילדים, ישבו שם אנשים שיש להם 2 בתים, רחבים, סידרו את הילדים, פנסיה מובטחת, לא הוציאו שקל. אבל הדור הזה, יש בדור הזה חסד, רחמים. נכון, יש הרבה אכזריות, אבל בדור הזה יש גם הרבה טוב. אתם יודעים למה אני... זה מה שאמרתי לבחור שריין אותי, שביטלתי אותו. היום אני... תודה, צדיק. היום אני רואה את הדור הזה גם בעין הטובה. גם בעין הפחות שלילית ממה שראיתי. כן, בזה השתניתי. כי אני רואה את הסבא וסבתא שלי, אני רואה את ההורים שלי. זה דור שאני מתגעגע אליו. זה דור שלא יחזור. אבל אני אומר, אם אנחנו נראה את הילדים האלה בעין טובה, ונהיה שם בשבילהם לעזור להם ולכוון אותם ולא לשפוט אותם, נשיג הרבה יותר מאשר שנגמור אותם. כי לגמור אנשים ולפסול אותם זה קל. להגיד עליה אין לה סיכוי, מה שהיא עשתה, סבתא שלי לא חלמה לעשות, אתה צודק. לא שיקרנו. אני לא בא ואומר מה שאמרתי עד היום שיקרתי או שאני אפסיק להגיד. לא שיקרתי ואני אמשיך להגיד. אבל למרות שאתה לא משקר ואומר, גם תן תקווה לאנשים שהם לא אותם אנשים לפני 40-50 שנה. היום הם גודלים לא כמו שגדלנו פעם. היום מגדלים ילדים אחרת. היום הם רואים דברים אחרים. הם גודלים בצורה שונה. אפשר לרחם ולהבין אותם. המחלה הכי גדולה שלנו היום, שכחנו מאיפה באנו. שכחנו מי היינו. אז קל לראות ולשפוט באחרים. ההפך, אל תשכח מאיפה באת. אל תשכח לאן יכולת להגיע. אל תשכח שאם היית גודל במקום אחר, מי יכולת אתה להיות. אל תשכח שאם לא היה לך אבא, אולי היית אותו עבריין אכזר שעשה את המעשה האכזרי שעשה. זכית, יש לך אבא. יש לך אבא שקנה לך. יש לך אבא שקידם אותך. יש לך אבא ששילם לך. יש כאלה שאין להם אבא. אל תשפוט אנשים. אל תשפוט אף אחד בחיים. שמח בחלק שלך. שמח במקום שלך. תהנה ממה שיש לך. תן לאחרים ליהנות ממך. אם אתה רואה מישהו בוכה, תזהה את הקול שלו. תזהה את ההנקה שלו. בזה אנחנו יהודים. בזה אנחנו אחים. זה הדבר הכי יפה שאני מוצא אצל החיילים, יותר מהכל. שהם מוכנים למות אחד למען השני, והם לא מכירים אחד את השני. שהם מוכנים לא לחזור הביתה בשביל החבר שלו, והוא לא יודע מאיזה בית בא החבר שלו. שהוא מוכן ללכת ולשים אותו על הכתפיים, קילומטרים לרוץ איתו. שהדם שלו נוזל לו על הלחיים. והוא לא יודע שהאדם הזה, של מי הוא? לפעמים הוא גם מגלה שזה לא יהודי. וזה דבר שאני רואה בו פלא, ואני משתדל מאוד, אני עובד על זה, אני אומר לכם, במיוחד אצלנו, צריך להשתדל על זה מאוד. נכון, אתה רואה בחורה שהולכת בפריצות, לי קשה, לי כואב. יש לי ילדה בגיל הזה.
אבל אני מסתכל ואומר, אם היא הייתה יודעת את מה שאני יודע, אם היא הייתה מבינה את מה שאני מבין, אם היא הייתה גודלת אצלי בבית, כמו שהבת שלי גדלה, היא הייתה יותר צנועה אולי מהבת שלי היום. אז מי אני שאני אגזור את דינה, ויחתוך אותה, ויגמור אותה, ולא ישיר לה סיכוי? אז יכול להיות מחר הבת שלי, שחס ושלום עזבה את הדרך. אם אני אשפוט אותה, אני שופט את הילדים שלי. דבר אחד למדתי בחיים שלי, היום יותר מתמיד, זה לקבל את מי ששונה ממני, את מי שלא חושב כמוני. אם הוא לא מכבד אותי, לא על זה דיברתי. אם הבן שלי חס שלום לא ינהג בי בכבוד, או יבייש אותי, לא על זה דיברתי. אבל אם הוא חושב קצת שונה ממני, אם הוא מאמין במשהו שאני לא מאמין בו, אם הוא רוצה דרך שונה קצת מהדרך שלי, זה הדרך שלו. זה הוא בחר. אני בחרתי אחרת. אולי הוא צודק ואני לא. אולי הוא יותר ירוויח ממני. ואולי גם הוא יפסיד ועם החיים יבין שאבא צדק. אבל יודעים דבר אחד מה השגתי? את הבן שלא הפסדתי. זה הבעיה בדור שלנו, רבנו. אנחנו לפעמים מוחקים אחד את השני כי הם שונים מאיתנו. אנחנו פוסלים אחד את השני כי הם לא כמונו. אנחנו שונים אחד את השני כי הם לא חושבים כמותנו. וזו הטעות הכי גדולה שלנו. ומי שרוצה אחרי השיעור הזה לקבל על עצמו לבנות את הבית ולא להחריב עוד פעם את הבית, כי כבר, אמנם אין יותר בית מקדש להחריב, אבל יש את הבית שלנו שאפשר להחריב אותו, את הבית של חבר אפשר להחריב. אם אתם רוצים יותר לא להחריב, רוצים כן לבנות, דבר אחד קבלו אחרי השיעור הזה. תזהו את הדמעות של אח שלכם. תזהו את הקול של אח שלכם הכאוב. תעזרו לזה שבוכה. תהיו עם זה שכואב לו עכשיו. ועם זה ששונה ממכם, גם אם הוא שונה ממכם. אל תסלדו ממנו. אל תסנאו אותו. יש לו דעה שונה פשוט. אני לא מדבר על אלה ששונאי ישראל. אני לא מדבר על אלה שלוקחים אותנו ורוצים לשרוף אותנו ורוצים לעלות אותנו על הגרדום. אני לא מדבר על אלה. אני לא מדבר על אלה שיורקים על חיילים ועל אלה שעוצרים חיילים ששומרים על חיילי נוח'בה. לא עליהם אני מדבר. אין לי עליהם קו זכות. גם לרבי נחמן אין עליהם קו זכות. אני מדבר עלינו, שהדעה שלנו קצת שונה אחד מהשני, שאתה קצת בחרת דרך שונה ממני, אבל אתה עדיין אח שלי. אלה לא אחים שלנו, אלה ארורים. איך אפשר לרחם? איך אפשר לרחם? באמת אני שואל, על מחבלי נוח'בה. איך אפשר לרחם עליהם? הרי אלה אנשים שעזקו רגליים, קשרו ידיים ושרפו ילדים שיכולים רק לצעוק בלי לזוז. איך במדינה המטומטמת הזאת לא רואים אותם בתור אנשים שהם לא אנשים? צריך לראות אותם, אתה יודע, בתור מה? בתור סטייק פרגית, בתור שיפוד סלמון. שיפוד אפשר לשפד וסטייק אפשר לשרוף. הם בשר מת. עליהם אסור לרחם. אבל רק במדינה שלנו מרחמים על אכזרים ומתאכזרים לרחמנים. עליהם אין לי כף זכות. ואנחנו פה בינינו צריכים לרחם אחד על השני. צריכים להרים אחד את השני. צריכים לשמוח בהצלחה אחד של השני. לא צריכים להילחם אחד בשני. ואם אתה חושב שונה ממני, מותר לך. ואם אתה חושב לגמרי שונה ממני, זו כבר בעיה שלך. את הדעה שלי אמרתי, על זה אני לא אשנא אותך. זה מחלוקת של השם שמיים. שאתה לא חושב כמוני, שאתה שונה ממני, אבל אני ואתה מחתנים את הילדים. זה בית הלל ובית שמי. לא מסתדרים בדעה. לא מסתדרים בפסיקה ובהלכה. לא מסתדרים בהשקפה. אבל אחרי שנריב בצהריים, בבוקר, בכולל, בערב ניפגש לסגור את החתונה של הילדים. יש לך חבר שאתה לא מסכים איתו? מותר לך. אם אתה תפסל אותו ותגמור אותו ותשנא אותו ותלכלך עליו, לא יהיו לך חברים. כי אף אחד לא כמוך ולא חושב כמוך. ככה זה גם בינינו. תקבלו אחד את השני. תשמחו במה שיש לכם. תשמחו במי שאתם. תמיד תראו מה השם נתן לי. והשם נתן פה לכולנו. איך אני אומר את זה? וגם כאן אני אסיים ויגיד. תזכרו את המשפט הזה. אם נחפש, אם יום אחד נשב, אלכס, ונתחיל לחפש
בינינו לבין אלוקנו. בינינו לבין עצמנו. אם אנחנו נשב עם עצמנו, סתם ככה, באיזה מקום, ונתחיל לחפש, על מה יש לנו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא? למה אני צריך להגיד תודה להשם? ועל מה? אני מבטיח לך שלא נפסיק להגיד תודה עד שנמות. כי יש הרבה על מה להגיד תודה. כי אין פה אחד שהקדוש ברוך הוא לא עשה איתו חסד, אין אחד שהקדוש ברוך הוא לא עשה איתו בחסד ורחמים, אין אחד שהקדוש ברוך הוא לא יראה לו סימנים בוא תחזור אליי, אין אחד שהקדוש ברוך הוא פה לא נגע בו ולא נתן לו צ'אנס ועוד צ'אנס, אין אחד כזה. לכל אחד יש סיבה להגיד תודה. יש הרבה על מה. תמיד תסתכלו על מה שיש לי. תמיד תסתכלו על מה כן קיבלתי. נכון, אז יש לי בן שקצת חושב שונה ממני. במקרה שלי אין כזה דבר, כן, אבל ברוך השם. כן, אבל אני, היו לפעמים שהיה חושב קצת שונה ממני. כן, היה קצת כואב לי שהוא לא חושב כמוני. יש לי אחים, מודה, הם חושבים לגמרי שונה ממני. אני מודה. אם כבר מדברים על המקרה שלי ספציפית, אז הבן שלי הגדול, אולי מתוך 100% שמה אני חושב, יש אחוז שהוא חושב לא כמוני. למדתי להבין את האחוז הזה. יותר מזה היום, אני גם אולי בכיוון שלו. למה? הוא קצת רואה שונה ממני. אולי הוא צודק. אבל בכל הדברים הוא רואה כמוני. וגם על זה שהוא רואה משהו שונה ממני, סתם דוגמה, רציתי שהוא ילמד משהו, הלך ללמוד משהו אחר, כאב לי. כל כך השקעתי במה שהוא למד, הוא החליט ללמוד משהו אחר. לא אהבתי. היום, בשבת הזאת, דיברנו, ואני תומך בו. למה? אני לא חושב כמוהו, אבל אולי הוא חושב יותר נכון ממני. מה אני רוצה מכם? דבר אחד אחרי השיעור הזה. קבלו את זה שעומד מולכם שהוא לא כמוכם. תזרמו עם זה שהוא לא חושב כמוכם. גם אם אתם לא מקבלים את זה, ואתם לא רוצים להיות כמוהו, תכבדו אותו, תבינו אותו. הניסיון שיש למישהו אחר, אין לי אותו. מי אני שישפוט אותו? אם הייתי עכשיו זמר על במה 30,000 איש כל יום, מי יודע באיזה ניסיון אני, לא יודע, הייתי עומד בו, הייתי, לא יודע מה, אני יודע מה הייתי עושה. הקדוש ברוך הוא שם אותי איפה ששם אותי. זיכה אותי לחזור בתשובה. עכשיו אני צריך דבר אחד לדעת, לא לשכוח מאיפה באתי, ולעזור לאלה שעדיין נמצאים איפה שאני הייתי. זהו. הכי קל לשפוט. הכי קל להגיד, זהו, זהו, מספיק, די. הכי קל. אבל הרצון של הקדוש ברוך הוא שנלחם אחד על השני. נלחם אחד למען השני. שנהיה כמו החיילים. שנרים אחד על השני לכתפיים. שהדם של החבר שלי שינזל עליי, שאני אקשור אותו עם החולצה שלי, שאני אתן לו את החיים שלי, אני מוכן למות למענו. זה מה שהשם יתברך רוצה מאיתנו. רק ככה מנצחים מלחמות, רק ככה מביאים בית שלישי. לא בלהרוג ולשנוא אחד את השני, אלא בלהחיות ולאהוב ולחבק אחד את השני. זו אהבת חינם. ככה בונים בית. וגם אם איפשהו טעינו בדרך, לפחות למדנו. גם אם איפשהו טעינו עד היום, לא בושה ללמוד עוד פעם מחדש. כל עוד הנר שלנו דולק, תמיד אפשר לתקן. אם אנחנו כאן היום, זה רק מסיבה אחת. שהשם רוצה שנשמע כדי שנתקן. אם היינו מושלמים, צדיק שלי, לא היינו כאן היום. ואם היינו כל כך סנועים למעלה בשמיים, לא היינו זוכים להגיע לכאן היום. כי להגיע לכאן היום, אני הראשון שיש לי זכות. ואתם איתי, לשמוע את השיעור שהיום דרשתי. הלוואי שלמדנו משהו. הלוואי שלמדנו. אחרי שהיה פה הרב הלל, שהוא אהוב ליבי, ידיד נפשי, איש יקר לי מאוד, נפגשתי איתו, אם אני לא טועה, גם בהשכרה של סבתא, שאלכס הזמין אותנו לרמלה. גם זכיתי שהוא קיבל את פניי בסבר פנים יפות כמו שהוא רגיל, שאצלו באמת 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 יש לו הרבה תורה, אבל אצלו דרך ארץ קדמה לתורה, והוא איש מאוד יקר, באמת יקר. ואני רוצה להגיד לכם גם כאן, העדה הקדושה, האהובים שלי, החברים שבאו, עידו יום רביעי מתגייס לצבא. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא מכיר את הבחורצ'יק הזה. אבל עכשיו זכיתי להכיר אותו. ואני חושב שהשניים שהיו פה לידי וסיפרו לי עליו והעידו עליו, זה עדות נאמנה עליך. אתה ילד טוב, מתוק, עם מוסר וערכים, עם דרך ארץ. ברוך השם גם עם תורה.
תמיד תהיה גאה בתורה שלך, בחינוך הטוב שקיבלת בבית, באבא שלך, באמא שלך. תמיד תהיה גאה בעצמך, תמיד תהיה גאה. תהיה גאה בסבות שלך, בסבים שלך. תמיד תהיה גאה במי שאתה, תהיה גאה בזה. אתה יודע למה תהיה גאה בזה? כי אתה ילד ששמח בחלק שלו. אתה ילד ששמח במישהו. אתה נאמן למי שחבר ולמי שנאמן לך. רואים לך את זה על העיניים. שומעים לך את זה, יוצא לך מהשפתיים. אתה ילד שלא משתדל ואפילו לא מנסה לעשות טיפה רע לאף אחד. אתה ילד טוב. לפני כיפה זקן, לפני מדים, רובה, אקדח, לפני כל שליחות שתעשה בעולם, ואתה תעשה, תהיה שליח של השם נאמן לעשות את מה שאתה עושה עד היום, וזה להיות בן אדם טוב, לחייך לכולם, להיות בסבר פנים לכולם, כי זה מטרת הבני אדם בעולם, להיות בני אדם, ואתה כזה. כל היתר, כיפה, זה, מצוות, תודה, סודה, וזה, ועכשיו צבא, גולני, וזה, אתה נראה עכשיו אחד מורעל שבא לך לפרק את כל חמאס. ואם אפשר אחרי שפרקת את חמאס לעבור לחיזבאללה, ואז גם לאיראן. כפרה עליך, השם יצליח אותך. אמן. שתפרק את כל שונאינו ואויבינו. אמן. ושתמיד תמיד תמשיך עם החיוך הזה. ועם הלב הטהור שלך, והעיניים הטובות שלך, להיות מי שאתה. אני שמח שהייתי כאן. אני שמח שזכיתי להיות כאן. אני מודה לסבים היקרים. אני מודה ל... רב המתוק שבאמת בן תורה אמיתי ששימח אותי. אני מודה לאבא אלכס, שאני מאוד אוהב, איש יקר. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לכם שהקשבתם לי. כי כן רציתי להעביר מסר שאני מקווה שהעברתי. ואם העברתי והצלחתי, תודה להשם. בעזרת השם, בעזרת השם, הסבא שהוא כהן יברך תכף את הנכד, ובעזרת השם גם הסבא השני יברך את הנכד. ובעזרת השם כולנו פה נברך את החבר שלנו, את האח שלנו, את הידיד שלנו, את עידו המתוק, למשפחת יגודייב, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כמו הלב הטוב שלכם, כל הצעתכם ימלא, ושנזכה לראות אותך חוזר הביתה, בריא ושלם, בנפש ובגוף, חוזר לשלום, וחוזר עם חיוך, וחוזר עם בשורות טובות תמיד ישועות ונחמות, אתה וכל חיילינו הקדושים, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליכם, ויצליח אתכם, וישלח אתכם לבתים שלכם, מחויכים ושלמים, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה גם לרפואת נועה בת לריסה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה רפואה וחיים ואריכות ימים. קהל קדוש, מקווה שהתחזקנו. ברוכים תהיו, שיהיה שבוע מבורך, בשורות טובות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.